הרב מספר שפעם אחת הוא... אז אחרי שהיה בדיקת חמץ וניקה את כל הבית וסידר את הכל והכל היה כמו שצריך וזה, הוא בא לחולה שנשאר חמץ בבית. חמץ. שואל את הרבנית, שתחיה. היא אומרת לו, כי רצפתי את הבית עוד מתום משבת. אין, בדקתי, עשיתי בדיקת חמץ, אין שום דבר. אבל הוא אומר, אבל אני חלמתי שיש חמץ. אז חלומות, יש לכם חלומות, שווה דברו. יש לכם חלומות, שווה דברו. או סימן, כי היה סימן שאלה, אבל הוא אמר, נעשה בדיקה. ובדקו ומצאו בארון התרופות שמן נבט חיטה, שמישהו הביא, והביא את זה אחרי הזמן. והרב אמר, הנה, זה הוציא את זה מהבית. עכשיו, מה עושים בשמן כזה? אני לא יודע מה עושים, אבל גם אם זה ממריחה, זה אולי, שוב, זה שיחה.